עניין הצל שלוהגים, אני מצאתי משהו. שבליל הושענא רבה, כל אחד בודק את עצמו אם יש לו צל. ואז הוא בטוח שיהיה לו כל טוב. אז זה כתוב בזוהר. שבליל הושענא רבה, כל אחד בודק את עצמו לאור הלבנה, אם יש לו צל. מסביר. אני רוצה לראות אם זה לפחות נכנס לאלבול, כי המגעים הם עבורים. עניין הצל שנוהגים שבליל הושענא רבה כל אחד בודק את עצמו אם יש לו צל ואז הוא בטוח שיהיה לו כל טוב. כך כתוב בזוהר. אז מה זה אומר מבחינה רוחנית הצל הזה? מה זה? הצל של האדם. צל פיזי? שאדם יוצא החוצה ורואה באור הלבנה את הצל של עצמו. כך כתוב בזוהר. אז עכשיו הוא רוצה לבאר מה זה הצל הזה. עניין הצל הוא סוד הלבוש. שבלבוש הזה מתלבש האור. ובלי לבוש אין אור, מטעם שאין אור בלי כלי. זאת אומרת, כל דבר צריך לבוש להלביש אותו. הלבוש נקרא כלי, והכלי זה הכנה לקבל את הדבר. למשל, אם אדם הוא מתגעגע ורוצה מאוד ללמוד, אז הרצון שלו ללמוד, הגעגועים שיש לו ללמוד, הם מלבישים את הלימוד. כמו שהמלבישים מלבישים את גוף האדם, כך גם הרצון והצורך מלבישים את הדבר המדובר. אז זה נקרא כלי. זה כלי, בתוכו מים. כאילו הכלי מלביש את המים, מחזיק את המים בתוכו. אז ככה גם כל צורך, וכל רצון וכל חיסרון, נחשב לבוש לגבי המילוי. ולפי גודל הלבושים, כן מתגדלים ומתרבים האורות. זאת אומרת, ככל שהצרכים יותר גדולים, אז האור שמאיר הוא יותר גדול. אז זה לא רק עניין של כמות, אלא גם עניין של איכות.
האיכות של המילוי נמדדת לפי הצורך. למשל, אם אדם צריך מאוד כבוד, ונותנים לו כסף, אלא כסף אין לו כל כך צורך, לא כל כך מעניין אותו, אז אין לו כל כך הרגשה של תענוג בכסף. הוא יכול להשתמש בכסף לכל מיני דברים מועילים, אבל אין לו כל כך תענוג בזה. לעומת זאת, אם נותנים לו כבוד, אז הוא מעריך את הכבוד הערכה עצומה. מדוע? זה חסר לו. אז שהוא מקבל את זה, הוא יודע איך להעריך את זה. זה נחשב אצלו בחשיבות מאוד גדולה. עכשיו, זה הסבר פשוט על לבוש ועל כלי. יש גם הסבר אחר. למשל, אם מזמינים אותך למקום חשוב, למשל למשרד ראש הממשלה או לאיזה מקום צבאי, אז יש קריטריונים מי נכנס, מי לא נכנס. אם אתה עומד בקריטריונים שמבקשים, אז אתה יכול להיכנס. אז גם פה, במקרה הזה, הקריטריונים האלו נקראים כלי. כלי משמעותו הכנה, הכשרה, בכדי שתוכל להיכנס למקום הזה. אז כלי זה לא רק חיסרון, אלא גם הכנה והכשרה. עכשיו, המושג של צל בסוכות אנחנו מוצאים הרבה, כי הסוכה נקראת צילה דמאמנותה, צל האמונה. אז כל מצוות הסוכה מתייחסת לצל. אנחנו אומרים שסוכה כשרה זה סוכה שצילתה מרובה מחמתה. אם יש שם יותר שמש מאשר צל, אז הסוכה פסולה. אז מה זה הצל הזה שההלכה כל כך מדגישה אותו? התשובה היא, צל הוא כיסוי. למשל בגשמיות, אם יש עץ ומעליו שמש, אז העץ הזה מכסה את אור השמש, באופן שמי שיושב מתחת לעץ, אז הוא מכוסה על ידי ענפי העץ, והשמש לא מגיעה אליו. ואז הוא יכול ליהנות מהשמש בצורה מדודה. זאת אומרת, אם לא היה את העץ הזה, והשמש מאירה עליו באופן ישיר, אז היא שורפת אותו. וגם מבחינת ראייה, כשיש לך שמש מגולה בעיניים, אז אתה לא יכול לראות, אתה לא יכול להסתכל. אז דווקא כשיש כיסוי על אור השמש, אז אפשר להשתמש בו. הכיסוי מאפשר השתמשות באור השמש. הוא מאיר דרך הכיסוי בצורה מאוד מאוד דלילה, ואז באמת אפשר להשתמש בו בצורה מועילה, אבל אם לא יהיה שום כיסוי, אז זה בלתי אפשרי.
אז הוא רוצה להגיד אותו דבר ברוחניות. שהקדוש ברוך הוא מדומה לשמש. ואם הקדוש ברוך הוא מאיר לאדם במלוא עוצמתו, אז זה מעבר את עיני האדם. הוא לא מסוגל לקבל את אור השם בתנאים כאלה. ולכן האדם צריך לעשות כיסוי. כיסוי זה אומר שהוא רוצה לחסות את אור השם שמאיר לו, הוא מעדיף ללכת באמונה ולא בידיעה. כי הידיעה הזאת היא גורמת לו לשבירת הכלים. אז לכן האדם צריך לעשות צל על הכלים הטבעיים שלו. זה נקרא צילה דמיימנותה, כלומר לחסות את הכלים של הרצון לקבל שלו, את הכלים של השכל שלו לחסות אותם. ולפי גודל הלבושים כן מתגדלים ומתרבים האורות. ככל שהאדם מוכן לחסות יותר, ככל שהאדם מוכן להסתיר יותר, כך יאיר אור השם ביתר גדלות. להסתיר מה? לבוש שלו? לבוש? לא מדברים פה בגשמיות, מדברים ברוחניות. זאת אומרת, האדם יש לו כל מיני רצונות וצרכים, כל מיני יצרים ותאוות, את זה הוא צריך להסתיר. את זה הוא צריך לחסות. אם זה מגולה, אז יש פירוד בינו לבין הבורא. כי הבורא הוא כל כולו נתינה. ואם האדם לא מכסה את כל האלמנטים השונים של הקבלה שלו, אז יש פירוד בינו לבין הבורא. יש גם עניין של לחסות את השכל. כן, זה גורם מפריד. זאת אומרת, לחסות זה נשמע זמני. אני אביא מה שכולם אומר, מה זה לחסות? אתה מחסה, אבל המחוסה נמצא בפנים. נכון. הוא לא מת, הוא לא נעלם. לכן אני לא הבנתי טוב. לכן אני לא רוצה להרוג אותו, אני רק רוצה לנטרל אותו. לא רוצה להרוג אותו. למשל, יש ויכוח בין שני אנשים, כל אחד יש לו את הדעות שלו. אז חז"ל אומרים, תולה ארץ על בלימה, זה הבולם את פי בשעת מריבה. זאת אומרת, יש לו דעות, יש לו הבנות, אבל הוא מוכן לחסות אותם בשביל השלום. אז לפי גודל הלבושים שהאדם מלביש ומכסה את היצרים שלו ואת השכל האגואיסטי שלו,
כך מאיר אור השם. יש לו יותר השתוות עם הבורא, וכך מאיר לו אור השם. בזמן שנאבד לו הלבוש, באותו שיעור נחסר ממנו אור השייך ללבוש. וזה סוד אמת ואמונה. אמת נקרא האור, והאמונה נקראת הכלי, שזה סוד הקדוש ברוך הוא והשכינה. אז באיזה כלי הקדוש ברוך הוא שוכן? בכלי הזה שיש לו כיסויים. ואת הכלי הזה שמוכן לחסות את היצרים ואת התאוות האגואיסטיים שלו, בכלי הזה שהוא מוכן לחסות את הדעות שלו, שם מתלבש הבורא. וזה סוד נעשה אדם בצלמנו, ובצלם יתהלך איש, שהליכותיו של האיש תלויות בצלם. דיינו בבחינת אמונה. כל ההתקדמות של האדם זה לפי שיעור האמונה שלו. וזה עניין שבהושענא רבה צריך האדם לראות אם בחינת האמונה שלו היא בשלמות. אנחנו רוצים הושענא רבה, רוצים ישועה גדולה. הישועה היא בעצם היכולת לחסות את הדברים שמפרידים ביני לבין הבורא. תודה רבה. בכל יום ויום אנחנו אומרים הושענא, ביום א' הושענא, מבחינת ספירת החסד, שהשם יושיע אותנו, שנוכל ללכת בחסדים באמת. ביום ב' אנחנו אומרים הושענא, מבחינת ספירת הגבורה, שנוכל להתגבר על מה שדרוש התגברות. ביום השביעי זו הושענא רבה. כלומר, זה לא הושענא פרטית, אלא הושענא כללית שהאדם מבין שהוא צריך ישועה כללית על כל העניינים שלו. ולמעשה פה זה כן, זה בקשה פרטית. זה לא שזה הושענא רבה, זה כבר מחולל את הכל שלך, שאתה רוצה, ביחס עם הקהילה שאתה נמצא, בחברים שלך. נכון. כמה אני רואה את זה. עכשיו הוא שואל שאלה, מה שאנו קוראים בעולמות למעלה צלם, אך בצלם יתהלך איש, נעשה אדם בצלמנו. אז צלם זה גם מלשון צל. אז הוא שואל עלו למעלה, בעולמות הרוחניים אין שום קובץ של אמונה. בעולמות העליונים האמונה נוצצת באור גדול. מה שמתדמה אלינו בעולם הזה, בחינת יבשות, למעלה הוא אור גדול. זאת אומרת, אם למשל אין לי שום טעם בתורה או בתפילה, אין לי טעם בזה.
אבל בכל זאת אני מאמין שזה דבר גדול מאוד. זה שאני לא מרגיש בזה שום טעם, זה לא אומר שזה לא דבר חשוב. אני לא קובע את החשיבות של הדברים לפי ההרגשות שלי. אז אם אני בכל זאת עומד עכשיו להתפלל, כי אני מאמין שזה חשוב, אבל תכלס אצלי זה הכל יבש, אין לי בזה שום טעם, ואני עושה את זה בדרך סוג של כפייה. אז הוא אומר, מה שמדמה אלינו בחינת יבשות, הוא למעלה אור גדול. כאן זה נראה כיבשות, כי אין לי שום טעם בזה. אז אני עושה את זה בכוח, בכפייה, אז אין בזה שום טעם. אבל אני רק צריך לדעת שלמעלה זה אור גדול. אלא שאנו קוראים השם הזה למעלה, מטעם שמתגלה אלינו בבחינת זה. ועל שם התחתון אנו קוראים כך למעלה. אבל לא שלמעלה זה מופיע באמת בצורת צללים. אז כל זה, כל המאמר הזה, יושב על המנהג הזה. אני לא יודע אם מישהו נוהג את המנהג הזה, אולי עדות המזרח כן נוהגים את זה, לצאת בחצות הלילה. יש את הלילה של התיקון. נו, זה היום בלילה. הלילה, כן. קוראים את כל הספר דברים. כן, אבל לצאת בחצות הלילה, ולראות אם רואים לאור הלבנה את הצל שלי. אף אחד לא עושה את זה. לפחות פה בבאר שבע, כמה שאני יודע, לא. אין. כאילו הוא רוצה, הזוהר רוצה להגיד שאם אדם הוא חוטא והוא לא חזר בתשובה, אז הוא יסתכל לאור הלבנה ולא יראה את הצל שלו. אז הוא מסביר שהצל זה הרי הלבוש על האור. אז אם אתה לא רואה את הצל, אז לא תוכל לקבל את האור. סימן שנגזר דינך למיטה. אבל באמת זה עניין רוחני, זה לא עניין גשמי. בינה נקראת בחינת אמונה, שהוא סוד אור האוזן ובחינת שמיעה. חוכמה נקראת בחינת ראייה, שהוא סוד אור הבא לכלים דקבלה, שהם בחינת עיניים. הלאה אין לכם, נכון? עניין של בינה זה קבלת האור המקסימלי ביותר במעשה. דרך בינה אנחנו מקבלים את כל האור. נכון. אנחנו, דרך בינה אנחנו מרגישים, בנינו כלי בתור מלכות שיש לנו את האור, כי זה בא ממנה. כן. היא מקבלת את זה מכתר. כתר זה חוכמה וזה מגיע, זה אור בבינה. כן, בינה נחשבת לכתר של הנשמות. לא משנה שהיא מתחלקת לשניים, נכון? אבא ועם העיניים וזום וזה, אז אחר כך
אישור צבא וזה, אני אתחלק, בסדר, אני אתחלק, אני רוצה להתחלק על הפרצופים. עניין שמיני עצרת, זה אין לכם, אין לכם. עניין שמיני עצרת בעץ איתו מן הסוכה, בהושענא רבה. אז הוא אמר כמה נקודות. היה מין מעמד כזה שנקרא פרידה מן הסוכה. בהושענא רבה אחרי צהריים, לפני שנכנס החג, היו מתכנסים בסוכה ונפרדים מן הסוכה. חזל דייקו בלשונם, המשנה אומרת העושה סוכתו בראש גגו. מי שעושה את הסוכה בשפיץ של הגג. עניין גג מרמז על מלחמת גוג ומגוג, כמו המושג של המן הגגי, גג. מה זה הגג? זה החלק העליון של הבית. כאילו שהצל של הסוכה מקנה לנו את היכולת להתחבר לתודעה העליונה, שנקראת אחד יחיד ומיוחד, אור היחידה. עניין עין פרים שהיו מקריבים בבית המקדש בשביל 70 אומות העולם. למה צריכים להקריב בשבילם? ומשום שאין שלמות בפנימיות המדרגות, אם אין האור העליון מגיע לחיצוניות. זאת אומרת, ככל שהאור יותר גדול, הוא מגיע אפילו לחיצוניות המדרגות. למשל, אם לאדם יש בעיה עם זרימת הדם שלו, והדם מגיע לאיברים הפנימיים, אבל לא לאיברים החיצוניים, וזה בעיה. בלי דם לא יכולים להחזיק מעמד. אז אם אדם נמצא במצב כזה שהוא יכול לזרום רק באיברים הפנימיים ולא באיברים החיצוניים, אז זה אומר שהאיברים החיצוניים בלי דם לא יחזיקו מעמד. כן. החצי החיצוני מת. אז הוא רוצה להגיד, הסוכות הזה זה אור גדול, אבל אם זה באמת אור גדול, זה צריך להאיר גם לאומות העולם, גם לחיצוניות, אם זה באמת אור גדול. אין שלמות בפנימיות המדרגות אם אין האור העליון מגיע לחיצוניות. למה דווקא עין פרים? נקרא עין מטעם שם בחינת חוכמה. חוכמה נקראת עין. אבל הם שייכים לעין האומות שהם בסוד
רע עין. כלומר, שמשתמשים בחוכמה האלוקית לתועלת עצמית, ולא על מנת להשפיע. ולכן הם מתמעטים והולכים. פרי החג ביום הראשון מקריבים 13. ביום השני 12. ביום השלישי 11. זה מתמעט והולך. זה מתחיל עם זה, אבל זה הולך ונהיה יותר קטן ויותר קטן. בגלל שזה עין האומות. 70. עין. עין זה ראייה. עין אומות. רוצה להגיד שהאומות העולם יש להם עין הרע. כלומר, כל ההסתכלות שלהם וכל החוכמה שהם לומדים זה הכל על מנת לקבל. אז לכן זה פוחת והולך. 13, 12. כן, אבל כל זה זה נמצא בתוך תוכן. כן. כל זה זה בתוך תוכן. נכון. שמיני עצרת נקרא סעודה קטנה. בסוד ישראל גוי אחד בארץ. זאת אומרת, כאן יש לנו 7 ימים עם 70 אומות העולם. אבל שמיני עצרת זה סעודה קטנה. בשביל אומות העולם הקריבו 70 פרים. פר זה נחשב סעודה גדולה. אבל בשביל ישראל סעודה קטנה. בסוד גוי אחד בארץ, הם 70, אנחנו 1. אבל הסעודה הקטנה כל כך חשובה, יותר מהסעודה הגדולה. היא באה אחרי הסעודה הגדולה. בכל ימי הסוכות נחשב סעודה גדולה, ואחרי הסעודה הגדולה ישראל מעדיפים את הסעודה הקטנה. בוחרים בקטנה יותר מבגדולה. אז לכן בשמחת תורה ניכרת הסעודה הקטנה שהיא יותר חשובה. אומות העולם שזה הרצונות דקבלה של האדם, הם צריכים סעודה גדולה. ואם לא תהיה סעודה גדולה, אז זה לא שווה להם. ואף על פי שהם מקבלות סעודה גדולה, אבל זה מתמעט והולך. השם כן ישראל, שיש להם בשמיני עצרת סעודה קטנה, סעודה הקטנה הזאת חשובה יותר מכל הסעודה הגדולה. בעיני התחתונים, האמונה שאדם צריך להאמין למעלה מהשכל, זה נחשב דבר קטן מאוד. אבל אם הוא יכול להבין ולהשכיל, זה נחשב דבר גדול. אז כאן הוא רוצה להגיד שאף על פי שנתגלתה הסעודה הגדולה, מכל מקום עם ישראל מעדיף את הסעודה הקטנה.